השימוש ב-Gen AI בחינוך הוא גם מאותת לנו שצריך להיות איזשהו שינוי במערכת החינוך וגם על איזשהו אתגר. כנראה כל מי שיצא לו פה להשתמש ב-Generative AI או לדוגמה ChatGPT לא תמיד מקבלים את מה שאנחנו רוצים, כלומר אנחנו מכניסים איזשהו input אבל לאו דווקא אנחנו מקבלים את האוטפוט שאנחנו רוצים ואפילו אנחנו מקבלים טעויות. דבר זה מאוד יכול להשפיע על תלמידים שפתאום יקבלו תשובות לא נכונות שעליהם הם התבססו בלימודים שלהם, ולכן צריך לעשות איזושהי ולידציה וווריפיקציה של הדברים האלה בצורה תדירה. בנוסף לזה, מורים, התפקיד שלהם עם ה-Generative AI כנראה צריך להשתנות, הם לא יכולים להיות רק אלה שמעבירים את המידע, כי יש אנשים שלדוגמה לא סומכים על המורים, ולכן הם צריכים להיות יותר מנטורים, צריכים להנגיש יותר את החומר או את דרכי הלמידה, הם צריכים להיעזר בכלים שהם מבוססים Generative AI כדי לבנות לעצמם איזה שהם אסטרטגיות לימוד חדשות ובכך להפוך את חוויית הלימוד לתלמידים הרבה יותר טובה ומהנה. מכאן אנחנו בעצם מגיעים למחקר שלנו, זה מחקר איכותני שהתחלנו בעצם בשאלון שעליו ענו 42 מורים, שממנו הפקנו תשובות, מסקנות ובנינו את המערכת שאנחנו נציג עוד מעט. לאחר מכן עשינו שני פיילוטים עם מורים כדי לראות איזה שיפור ושימור אנחנו צריכים לעשות עם המערכת לפני שאנחנו מתחילים ניסויים, ולאחר מכן אנחנו צריכים לעשות ניסויים של 5 עד 10 מורים ולפחות 50 תלמידים שעברו את המערכת. בעצם מה שאנחנו מנסים להראות כאן בעיקר זה לבדוק האם מורים שאין להם רקע טכנולוגי בכלל יכולים סוג של לתכנת את הרובוט החברתי שעוזר הוראה שלהם לשביעות רצונם. אבל גם אם הם יוכלו לתכנת וגם אם התשובה היא תהיה כן, יכול שבסופו של דבר זה לא יהיה שימושי. זה צריך לעבור, אם אנחנו רוצים שמורים ישתמשו במערכת הזאת, ולכן אנחנו רוצים גם לבדוק האם מורים ירצו להשתמש במערכת וברובוט שוב בכיתה שלהם, ומעבר לזה גם אם המורים רוצים אבל תלמידים לא נהנים או לא לומדים מהרובוט, אז אין שום סיבה להשתמש בו, ולכן אנחנו גם בודקים האם תלמידים נהנים ולומדים מהשיעורים שהם קיבלו כאשר הם עברו אותם עם הרובוט. אז מבחינת המערכת, טוטרבוטס זו מערכת פיתחנו אותה כדי שהיא תהיה גם קלה, גם פשוטה ומאוד ממוקדת משתמש, שזה במקרה הזה המורה, שהבסיס שלה היא מבוססת על teacher in the loop, כלומר, נכון שיש לנו את הפרומפטים, יותר נכון, סליחה, את האוטפוטים שהמערכת מוציאה, כדי לאשרר אותם וכדי להראות שאין שום טעויות או שטויות שמועברים לתלמידים, אז בעצם יש לנו את המורה כסוג של מבקר על התוכן, והוא זה שמאשרר אותו ומעביר אותו לתלמיד. אז בנוסף לזה, המערכת שבנינו וכל הניסוי שבנינו, אנחנו רואים אותו כבסיס לעבודת המשך של אפליקציות או רובוטים שמבוססות Generative AI, ומכאן נצלול שנייה עליך המערכת בנויה. אז בעצם יש 3 אסיסטנטים של OpenAI. הראשון זה Summarize, שהוא צ'טבוט שבעצם לוקח מהמורה את הנתונים של השיעור שאותו הוא רוצה לבנות. אותם נתונים מועברים לטוטרבוטס, שהוא בעצם בעזרת פרומפט שבנוי על מערך שיעור קבוע, בונה את מערך השיעור למורה. המורה אחרי זה מקבל את מערך השיעור, מתקן את מה שהוא צריך, במידה וצריך הוא גם מעדכן את מערך השיעור כדי שהוא יעמוד במבנה הקבוע שאמור להיות לו, ואחרי שהמורה מאשר ושומר את השיעור, אז בעצם יש לנו את Behavior Bots שלוקח את מערך השיעור הזה ועליו מוסיף את ההתנהגויות של הרובוט בהתאם לרג שיש בו את התנועות של הרובוט ומה הן אמורות לעשות, ואז לאחר כל התהליך בעצם אנחנו מקבלים 3 אאוטפוטים. אחד זה קובץ דוק שיש בו את כל השיעור, קובץ JSON שבעצם זה השיעור מובנה ביחד עם הפעולות של הרובוט, ובמידה והרובוט לא תואם את השפה שהשיעור אמור לעבור בה, אז יש לנו קבצי TTS, Text to Speech, שמכילים את השיעור מתומלל לשפה שבה הוא אמור לעבור. עם הקבצים האלה בעצם אפשר להתחיל את השיעור, וכמובן יש לנו את Whisper כדי לשמוע את מה שהתלמיד הולך להגיד ולענות תוך כדי השיעור ולענות בהתאם.
אז איך המערכת הזאת עובדת? אפשר לראות מצד ימין, בעצם ככה נראה הצ'טבוט שמוצג למורים. אז כאן המורה בעצם מזין את כל הנתונים שהוא רוצה שהשיעור יכיל, הצ'טבוט בעצם יבקש מהמורה לקבל את הנתונים האלה, אז הוא צריך לקבל את הנושא של השיעור, את המקצוע של השיעור, את הנושאים שעליו הולכים לדבר, לאיזה כיתה השיעור, את אורך השיעור בדקות, מספר התלמידים שהולכים להשתתף בשיעור, באיזה שפה הוא אמור לעבור, ו-key points זה בעצם דגשים נוספים שבעצם יאפשרו למורה להפוך את השיעור לקצת יותר, לעשות איזושהי קוסטומיזציה על השיעור עצמו, כדי שזה יתאים למה שהמורה רוצה להעביר, או דגשים שחשוב לו שיעברו בשיעור עצמו. לאחר מכן אותם פריטים עוברים, ואז טוטרבוט בעצם מחולל את השיעור, כאשר הוא בונה מערך שיעור קבוע, שנראה בצורה הבאה. קודם יש לנו מבוא פתיחה, אחרי זה יש לנו איזשהו מעברון להסברים, ההסברים עצמם, מעברון לשאלות שנכון או לא נכון, השאלות עצמן, מעברון לסיכום ואז סיכום. אפשר לראות כאן מצד ימין איך זה יכול להיראות, שיש לנו את המבוא, יש לנו את המעברון, יש לנו את ההסברים עצמם, ולדוגמה כאן זה שאלה שנכון או לא נכון, שבעצם בהתאם לתשובה של התלמיד, אם היא נכונה או לא נכונה, הרובוט יגיב בהתאם. איך הוא יגיב אם הוא עונה נכון, ואיך הוא יגיב אם הוא עונה לא נכון. אז בעצם הניסוי שלנו, איך הוא עובד, לפני שאנחנו בכלל מתחילים את הניסוי, המורים מתבקשים לחשוב על איזה שני נושאים שהם רוצים, למערכי שיעור של 5 דקות. לפני שאנחנו מתחילים את הניסוי, אז אני עושה איזשהו ראיון עם אותו מורה, כדי לנסות להכיר אותו קצת יותר, ולנסות להבין האם יש לו חוש טכנולוגי, האם הוא אי פעם משתמש בכלים של בינה מלאכותית, והאם מה הוא חושב על רובוטים חברתיים, ומה הוא היה חושב על שימוש ברובוט חברתי בכיתה וכו'. לאחר מכן הם מקבלים 30 דקות להכין מערך שיעור, כאשר לפני זה הם רואים סרטון צפייה של איך להשתמש במערכת. משם, אחרי שימוש ראשונים במערכת, אני שואל אותם איך היה להשתמש במערכת, כדי לנסות לקבל קצת תובנות. לאחר מכן אנחנו בעצם מסתכלים על 5 תלמידים, שכל אחד מהם עובר את השיעור אחד אחרי השני על ידי הרובוט, ואחרי שהם עוברים את השיעור אז אני שואל את התלמידים שאלות, לדוגמה כמו האם רובי, שככה אנחנו קוראים לרובוט, היה מורה טוב, האם הוא נהנה ללמוד, ואיך היה השיעור בכללי, לדוגמה. לאחר מכן אני שואל אני עושה עוד ראיון עם המורה, שבו אני מנסה להבין מה הוא חושב שהוא למד מלראות את התלמידים עוברים את השיעור עם הרובוט, ואיך היה לראות את זה. לאחר מכן המורה מקבל עוד 30 דקות להכין עוד מערך שיעור, ואני שואל אותו מה עשית שונה מפעם קודמת. אנחנו רואים עוד 5 תלמידים, ולבסוף אנחנו עושים ראיון סיכום, שבו אני בעצם רוצה לבדוק גם האם הוא מרגיש שהוא יכול לתכנת את הרובוט בדיוק כמו שהוא רוצה. אז מבחינת ניסויים שהיו לנו עד כה, היו לנו 4 ניסויים. הראשון, השני והשלישי היה בחטיבה, הרביעי היה ביסודי. כל המורים זה בעצם מורות. אפשר לשים לב שיש לנו פה גם מחנכות, יש לנו פה גם יועצת, שהיא בכלל מורה לחינוך מיוחד, יש לנו מורה אחת רגילה. מבחינת הנושאים, מה כל אחת מלמדת, אז אנחנו יכולים לראות שיש מישהי שמלמדת תנ"ך, השנייה כישורי חיים, מתמטיקה, עברית, גיאוגרפיה, היסטוריה, ואת הנושאים שבעצם כל אחת מהן, איזה שיעורים הם הכינו. אז אנחנו יכולים לראות בין, אם זה הסיפור על דוד וגוליית, לקבלת החלטות, לחוק הראשון של ניוטון, ואפילו על סמיכות. מבחינת מספר התלמידים שהשתתפו עד כה, אז יש לנו 28 תלמידים מכיתה ז', ועוד 10 תלמידים מכיתה ה'. אז אם אנחנו נלך ישירות לתוצאות, אז לשאלה המרכזית שלנו התשובה היא כן, לשמחתנו. המורה השלישית היא מורה שכן היה לה רקע קודם בתכנות, היא עשתה תואר ראשון במדעי המחשב, ולכן היא מרגישה בוודאות שיכולה לתכנת את הרובוט, אבל אלה שאין להם רקע, ובהתחלה חשבו שאין שום סיכוי שהן יכולות לעשות את זה, למרות שאין בעיה לתכנת את הרובוט. אחת מהן אפילו אמרה שאתה אפילו לא צריך
פוש טכנולוגי כדי לתפעל אותו, אתה רק צריך להגיד לו מה הוא אמור לעשות, והוא יעשה את זה. האם המורים ירצו, אם אותן מורות היו רוצות להשתמש במערכת וברובוט שוב בכיתה שלהם, אז אותה מורה שכן היה לה את החוש הטכנולוגי אמרה, אם זה רק יכול לעזור לי אז כמובן שאני רוצה את זה בכיתה. המורה הרביעית דווקא ליסודי שהיא מחנכת, ובנוסף לזה אז היא מומחית, המקצועות שלה זה לשון וספרות, כאילו עברית וספרות, אבל מכיוון שהיא מחנכת אז היא צריכה ללמד עוד מקצועות שהם לאו דווקא המקצועות שהיא הוסמכה להן, והיא מרגישה שפה היא מרגישה שהשימוש ברובוט מאוד יכול לעזור לה, ואפילו הייתה רוצה להשתמש ברובוט במצב שבשיעור לדוגמה הוא מעביר 10 דקות ואז היא ממשיכה אותו, או שקודם היא מעבירה 10 דקות ואז הוא ממשיך אותו. בכללי שתי המורות הקודמות שלא מצוינות פה, גם הן היו רוצות להמשיך להשתמש ברובוט הזה בכיתה שלהן, ומבחינת התלמידים עצמם, אז הם גם נהנו וגם רובם, הרוב הגדול נהנה והרגישו שהוא למד מהשיעורים שבתוך הרובוט, הם הרגישו שהוא מסביר להם בצורה מאוד ברורה, פשוטה, לא יותר מדי, אחד מהם אפילו אמר שהוא אחלה גבר, והרבה אנשים אמרו שהוא מסביר מאוד טוב וצלול, וכאשר בסופו של דבר התוכן שהם עוברים איתו, זה בעצם התוכן שהמורים אומרים לו להעביר. מבחינת דברים להמשך, אז הניסוי עצמו הוא, כאילו השיעורים שהכנו בניסוי עצמו, הם היו רק 5 דקות, עברו רק בעברית, עם ערך שיעור מאוד מסודר לתלמידים שאמורים להיות בין כיתה ה' לז', והועברו על ידי נאו. אז כן צריך לחזור על הניסוי הזה עם תנאים נוספים ועם רובוטים אחרים. כן אנחנו רוצים לעבוד על מצב שבו אפשר לעשות מערך שיעור שהוא לא קבוע, אלא הוא לפי רצון המורה, לאפשר שאלות פתוחות, כי כרגע השאלות הן מאוד סגורות, אבל כן היינו רוצים לאפשר שאלות פתוחות, כדי לשמוע מה עוד תלמידים אומרים ולהשאיר את הרמה של השיעור, וכן להפוך את המערכת הזאת, לבדוק שהיא עובדת על כל רובוט, ויכולה לעבוד בכל שפה, כמובן תלוי במערכת שתומכת באפליקציה הזאת. חוץ מזה, זהו, תודה רבה לכולם.